ערב טוב לכל המאזינים וכל הנוכחים. כדי לעודד את אלה שנשארו ערים, ויש פה בלי עין הרע כמה עשרות, אנחנו נגיד לכם מהזוהר הקדוש, זוהר חדש בראשית בקו הישר, פרק י"ז מביא. רבי חנינה בן חכינאי מלמדנו במשנתנו שהנעור בלילה ואינו עוסק בתורה אלא מפנה ליבו לדברים בטלים, הרי זה מתחייב בנפשו, מכיוון שהלילה הוא זמן טוב ויפה לעסוק בו בתורה הקדושה, לא רק מפני שבו דומם גלגל החמה המנסר ביום ושוקט שעון העולם, אלא גם בגלל סגולה אחרת המובאת בזוהר הקדוש, שכן מחצות לילה ואילך מטייל הקדוש ברוך הוא כביכול עם הצדיקים בגן עדן, וכל צבא השמיים וחיות הקודש אומרים שירות ותשבחות לשם יתברך, וגם הצדיקים שבגן עדן. וכשהאדם עומד באותה שעה משנתו ויושב ללמוד תורה, שומע הקדוש ברוך הוא את קולו בגן עדן, וגם כל הצדיקים מאזינים לקולו ושואלים את השם יתברך, מי הוא אותו אדם הלומד עכשיו שאנו שומעים את קולו? והשם יתברך משיב להם ואומר, זה קולו של פלוני בן פלוני, היושב ועוסק בתורה. ועכשיו אנו מאזינים לכל זה, כיוון שהוא חביב יותר מכל השירות והתשבחות שאומרים לפניי המלאכים ברקיע. ואם כן, מה יקרה שעה זו שבה נעשה נחת רוח לשם יתברך, ומה קטן ערך הצער כנגדה על שמניח את השינה כדי לעשות נחת רוח ליוצרו. ובוודאי שמי שמתעורר באותה שעה וחושב על ענייני הבלים של העולם הזה, ראוי לעונש גדול מאוד. אז הנה, יש לכם קצת חדשות מהשמיים, מה שם אומרים על אלה שיושבים כאן ולומדים. לפני שאנחנו נתחיל ללמוד את סוד הגלגולים של סוד גלות מצרים בחטא אדם הראשון, נקדים משהו קטן. בעל הישמח משה, זכותו יגן עלינו, סח שהוא זוכר את שהותו בארץ מצרים, ועדיין זכור לו צורת דירתו שם, סדר הכלים במטבח וצורת התנור בבית המבשלות. הוא הוסיף שזוכר גם את הנוגס שעינה אותו, ואם יראה אותו היום בין אלפי גויים יכיר אותו. שאל אותו היטב לב אם זוכר גם את יציאת מצרים, והשיבו שבוודאי זוכר, שאספו את החפצים ויצאו בחיפזון, וכן זוכר את מעמד מתן תורה ומחלוקת קורח ועדתו, וסיפר שגדלות קורח הייתה כה רבה עד שבעם כרסם הספק שמא הצדק עמו. כשנשאל להיכן הוא צידד, והשיב שהוא לא השתייך לשום פלג. אז זה מופיע בשפע חיים, הלברשטם, דרשות על חומש, עמוד קפ"ח. מכל מקום, הוא זוכר את הגלגול הקודם שלו, בקיצור. טוב, אנחנו נכנסים עכשיו לסוד גלות מצרים בחטא אדם הראשון. כפתיחה לנושא נבקש להתבונן בגלות מצרים וסיבותיה. הגלות הזאת מעוררת מספר תמיהות שמצריכות התבוננות. עם ישראל גולה למצרים. במצרים פרעה משעבד אותם בעבודת פרך בבניית ערי מסכנות. עבודה שמשברת גוף ונפש. את התבן עליהם ללקוט.
ממנו להכין לבנים ולקובען בבניין, על פי כמות קבועה מראש. מי שלא עמד במשימה, היה פרעה משקע את בניו כנדבכים בבניין. אם לא די בכך, פרעה מייסרם בהטבעת בניהם ביאור, ואף שוחט את בניהם ורוחץ בדמם, אכזריות שעולה על כל דמיון. כל הקורא זאת עומד ושואל, מדוע? במה חטאו אבותינו שזה עונשם? דווקא העם הנבחר, בין אברהם, יצחק ויעקב, אוהבי השם, העם שהיה אמור להיות מופלה לטובה, מדוע הוא מופלה לרעה, סובל ומתייסר? זה דבר ראשון. דבר שני, לגלות קדמה הודעה מאת השם, כמו שכתוב בראשית ט"ו א'. אחר הדברים האלה היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור, ויאמר אליו, אני אדוני אשר הוצאתיך מאור כשדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ויאמר, אדוני אלוהים, במה אדע כי ירשנה? ויהי השמש לבוא ותרדמה נפלה על אברהם, והנה המה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. השם מודיע לאברהם מראש על העתיד לעבור על בניו, ולמרבה הפלא, אברהם לא מתפלל. על סדום ועמורה הוא מתפלל, ועל גזירה על בניו 430 שנה הוא לא מתפלל. סדום שהיו רשעים גדולים, הרבה אברהם בתפילה. ואילו כאן מדובר בבניו, מקבל זאת אברהם בשוויון נפש, ולא מנסה לבטל את הגזירה הקשה. דבר שלישי, דבר נוסף מוזר בגזירת גלות זו. הגזירה הזאת, גלות מצרים, אינה תלויה בזכויות של עם ישראל. זוהי גזירה מוחלטת. לא נאמר כאן שאם הם ילכו בדרך השם, ינצלו מן הגלות. מדוע? מדוע אין כאן התניה? כמו בכל נבואות התורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תגעל נפשכם וכולי. למה אין פה התניה? למה זה מוחלט שככה יהיה? דבר רביעי, השם מבטיח לאברהם שלאחר הגלות יצאו ברכוש גדול. וזה פיצוי, זה פיצוי על מאות שנים בשעבוד ועבדות? יצאו ברכוש גדול? ומי יצאו ברכוש גדול? רק הדור האחרון. ומה עם כל אלה שבינתיים מתו? איזה מין דבר זה? ועוד, האומנם יש בממון הזה לנחם את אברהם אבינו שמעולם לא החשיב ממון? ואמר, תן לי הנפש והרכוש כחלך למלך סדום. דבר נוסף, על עשיו נאמר, ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו, ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו, אשר רכש בארץ כנען, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. רש"י מפרש, מדרש אגדה, מפני יעקב אחיו, מפני שטר חוב של גזירת כי גר יהיה זרעך, שזה מוטל על זרעו של יצחק. אמר, אלך לי מכאן, אין לי חלק לו במתנה שניתנה לו הארץ הזאת, ולא בפרעון השטר, שזה הגלות של 430 שנה.
אם כל כך פשוט וקל להתפטר משטר חוב זה, מדוע גם יעקב אינו מתפטר ממנו? נו, אז אחרי כל הקושיות האלה אנחנו צריכים לחזור לשחר ההיסטוריה כדי לבדוק איך הכל התחיל והתגלגל. זה סיפור מתח עכשיו. השם ברא את אדם הראשון והניחו בגן עדן, וציווהו שלא לאכול מעץ הדעת. הנחש פיתה את חווה, וחווה הכשילה את אדם הראשון. בעקבות החטא נפל האדם ממדרגתו העצומה ונהיה כאחד האדם, כפי שהוא כיום. קודם לחטא היה אדם במדרגה רוחנית עצומה, יותר קרוב למלאך מאדם. הוא יכל לעבור מגן עדן התחתון, שבו הוא שהה פה בעולם הזה, לגן עדן העליון, כאדם שעולה מבית לעלייה. לאחר החטא הדבר ייתכן, רק לאחר שיניח וישיל את גופו העכור בארץ. ולא כל הצדיקים עולים לגן עדן עליון. קודם לחטא לא היה לו יצר הרע. הכוח המפתה יצרו היה חיצוני לו, הוא הנחש. לאחר החטא נתערב באדם רע בטוב, וכיום היצר מפתה אותנו מבפנים, יותר מבפנים, עד שאדם חושב שכשהוא אומר אני רוצה, אני, בא לי, אני מתאווה, זה כאילו הוא אומר. זה לא הוא, זה יצרו הרע אומר. וזוהי הבחינה של עץ הדעת, שדעת זה לשון חיבור, כמו שכתוב וידע אדם את חווה אשתו. זה החיבור, כן? הדעת זה הכוח השכלי לחבר בין דברים. כוח זה אינו לבעלי חיים. עץ הדעת טוב ורע נקרא כן, מפני שלאחר האכילה ממנו נתחבר באדם הטוב והרע. והוא אינו כמו שהיה קודם טוב מושלם והרע חיצוני לו, אלא עתה הוא גוף שבו מאוחדים, מעורבים, הטוב והרע ביחד. קודם לחטא היה ניסיונו של האדם במושכלות. מה זה? להבחין ולבחור בין אמת לשקר. לא הייתה בו תאווה ותשוקה לגשמיות בהמית. שום משיכה לא הייתה לו לשום דבר גשמי. כל הניסיון היה במושכלות. להבחין ולבחור בין אמת לשקר. לאחר החטא נכנסה בו התאווה, ובעקבות כך אף הכיר בזה שהוא ערום. קודם הוא לא הרגיש שהוא ערום. קודם לחטא ולא התבוששו, לא היה בושה בכל העניין של הגוף. והיה כל עניינו במושכלות ללא משיכה תאוותנית. אחרי החטא נתערב בו הרע, הכוח המתאווה, המשיכה הגשמית, הארצית, החומרית, ואפילו גופו הפך מגושם בארצי, חלף גופו הרוחני שהיה לו קודם. קודם הוא היה רוחני, שזה כבר היה שהמלאכים טעו בו וחשבו שהוא אלוקים. חכמים זיכרונם לברכה מגדירים זאת, בשעה שבה נחש על חווה, הטיל בה זוהמה. זוהמה שדבקה בה,
ובכל המין האנושי אשר נוצר ממנה. חוץ מעיבוד מעלתו הרוחנית, נענשו אדם וחווה בעונשים נוספים. בזיעת אפיך תאכל לחם, בארורה אדמה בעבורך, קוץ ודרדר תצמיח לך. באישה, הרבה עצבונך וערונך, בעצב תלדי בנים, והוא ימשול בך. אבל הנורא מכל, בעקבות החטא גורש האדם מגן עדן, מחשש פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. ונכנסה מיתה על כל המין האנושי. אם הוא היה אוכל מעץ החיים, לא היה לו תיקון לעולם. התיקון זה המיתה. ונכנסה המיתה על כל המין האנושי. לא ניתן יותר להגיע לזיכוך מוחלט ולהתדבק בו יתברך בגוף הגשמי העכור, כי לא יראני האדם בחי. על הנשמה להיפרד מן הגוף, כדי ליהנות מהזיו האלוקי בגן עדן העליון. זה המצב שנגרם בעקבות החטא. בעקבות החטא אדם הראשון עושה תשובה. מובא במסכת עירובין י"ח, אמר רבי ירמיה בן אלעזר, כל אותן השנים שהיה האדם הראשון בנידוי, שהרי הקדוש ברוך הוא גער בו וקילל אותו, כל אותן השנים שהיה האדם בנידוי, הוליד רוחין ושדין ולילין, שנאמר ויחי האדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו, משמע שעד עתה לפני גיל 130 הוא ילד שלא כצלמו, אלא רוחין ושדין ולילין. וזה מקרי שהיה רואה. מקשה הגמרא, היו מתחככות בו 2 ידועות, למד י' ונון עין. מקשה הגמרא על רבי ירמיה מדברי רבי מאיר. היה רבי מאיר אומר, אדם הראשון חסיד גדול היה. כיוון שראה שנכנסה מיתה על כלל העולם על ידו, ישב בתענית 130 שנה. האמת ש130 שנה הוא ישב בתענית, זו הייתה תענית החמורה שהוא קיבל על עצמו, והוא היה נמצא בתוך נהר גיחון, והיו עליו זרזי תאנים, חגורות של תאנים, והוא היה בצער גדול מאוד. אבל למעשה הוא טענה כל ימי חייו. אדם הראשון חי תתקל שנים. תתקל זה 930 שנה. בגימטריה תענית. 930 שנה הוא התענה. ופרש מן האישה 130 שנה. ועלה זרזי חגורות תאנים על בשרו 130 שנה. הרי שפרש מאשתו, וכיצד אמר רבי ירמיה שהאדם הוליד מאשתו באותן שנים שדין? מתרצת הגמרא, אכן באותן שנים פרש אדם מאשתו. ומה שאמרנו שהוליד רוחין, שדין ולילין, היה זה על ידי שכבת זרע שראה לאונסו, קרי שיצא ממנו לאונסו,
וממנו נבראו אותן רוחין שדין ולדין. עד כאן דברי הגמרא בתרגום. אני יכול להיכנס אתכם לדקדוקים יותר מדהימים, אבל בינתיים אני לא עושה זאת. העולם הולך ומתדרדר. מכאן ואילך העולם הולך ומתדרדר ומוסיף קלקול על קלקולו. תחילה היו אלה אנשי דור המבול. הארץ נשחטה לפני האלוהים ותמלא חמס. אחריהם דור אנוש הכעיסו את השם עד שהציף עליהם מאוקיינוס, צונאמי של היום. בעקבותיהם דור הפלגה שממשיך את ההידרדרות. הם בונים מגדל שראשו בשמיים במטרה לעשות מלחמה עם השם. אחריהם אנשי סדום רעים וחטאים לשם מאוד. עד שבשנת 1948 לבריאת העולם ציון, קם אדם שקוראים לו אברהם העברי. אברהם הוא הראשון שהחל לחפש את בעל הבירה, לבקש את השם. הוא נלחם כנגד עובדי העבודה זרה, מנתץ את אלילי תרח אביו, מתעמת עם נמרוד הרשע, ומושלך לכבשן האש בעבור אמונתו. אברהם מפיץ את האמונה באל אחד בכל מקום אליו הגיע, ועושה נפשות ומגייר את האנשים. ואז בעל הבירה, השם יתברך, נגלה אליו, ומגלה לו שהוא השליט על העולם. השם מנסה את אברהם ב10 ניסיונות, ועומד בכולם בהצלחה. אברהם הוא הראשון שמתחיל לתקן את שקלקל אדם הראשון בחטאו. אמנם היו צדיקים לפני אברהם, נוח, מתושלח, שם ועבר, אולם הם לא פעלו בקרב הבריות להפיץ את אמונת השם. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם בברית בין הבתרים וכורת עמו ברית. באותה ברית הוא מבטיחו שיוציא ממנו בן שירשנו, ומבטיחו את ארץ ישראל, ואף מבטיחו על הגלות העתידה במצרים, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, בשל צדקותך ומסירות נפשך על מצוותיי, אני מבטיחך שממך יצא העם הנבחר. העם שיזכה לתקן את חטאו של אדם הראשון, ולהסיר את הזוהמה שדבקה במין האנושי על ידי הנחש הקדמוני. ממך יצא העם שיזכה לקבל תורה מסיני, ובכך יגיע להזדככות מוחלטת מזוהמת הנחש ולתיקון עולם במלכות שדי. העם שיזכה לחזור למצבו של אדם הראשון קודם החטא. זה העם שיצא ממך. נו, איך מתקנים את חטא אדם הראשון? ההזדככות לא תהיה קלה. על מנת להזדכך מתאוות גופניות, שזה היה אופי החטא של אדם הראשון, אז הם יצטרכו לעבוד עבודת פרך, לשבר את הגוף שנזדהם. התרופה לתאוות הגופניות זה ייסורי הגוף. לכן אנו מוצאים שמצרים מכונה בכתובים בשם כור הברזל. ואתכם לקח אדוני ויוציא אתכם מכור הברזל ממצרים, להיות לו לעם נחלה כיום הזה. מבאר הרד"ק, כמו שצורפין את הכסף והזהב בכור, כן נצרפו במצרים בעבודה קשה. בכור הצורפין מפרידים את הסיגים, את הפסולת מן הכסף והזהב. מצרים גם נקראת ערוות הארץ.
הארץ היא כדמות אדם. לארץ יש ראש, יש לה עיניים, ידיים, רגליים וגם ערווה. כמובן בכתובים, ראש עפרות תבל. בארץ רחבת ידיים, טבור הארץ, עין הארץ. וכמו שבגוף האדם יש חילוקי דרגות בין עבר לעבר, כך בארץ. והמקום הטמא והשפל ביותר זו מצרים, ערוות הארץ. ומצרים מהווה מקום הזיכוך, והזיכוך צירוף וברור. כשאדם עובד עבודת פרך, גופו שבור, ואין ליבו מחשבתו פנויים למחשבת זימה או תאווה. חכמים זיכרונם לברכה אומרים שאפילו לנשותיהם לא הזדקקו במצרים. אלמלא נשים צדקניות שהן עודדו את בעליהן וקיימו בהם תחת התפוח עוררתיך. אף דור המשך לא היה להם, מרוב שגופם היה מותש. ורק לאחר ההזדככות הזאת במצרים, הם יהיו ראויים לעמוד למרגלות הר סיני ולזכות לקבלת התורה. לאור זאת נבין עכשיו מדוע לא די שאין אברהם מתפלל על ביטול הגלות, אלא החכמים אומרים שאת היוזמה של הגלות הציע בעצם אברהם אבינו. כמו שדרשו חכמים זיכרונם לברכה בסוטה י"א, את הפסוק הנאמר ביוסף, וישלחהו מעמק חברון, מעצה עמוקה של אותו צדיק שקבור בחברון. למה הוא שלח את יוסף יעקב אבינו אל אחיו? מעמק חברון. מה זה מעמק חברון? חברון זה לא עמק בכלל, זה הר. אז איך אתה אומר עמק? ללמד מעומק העצה של זה שקבור בחברון הוא אברהם אבינו. הוא שבחר בגלויות, וכמו שמפורש במדרש ששאל הקדוש ברוך הוא את אברהם, מה אתה מעדיף, שיתוקנו בניך בגהנום או בגלות? בחר אברהם בגלות, כדי שיזדככו בגלות מכל זוהמה, ויזכו לחזות בנועם השם. אז אחר שראינו בקווים כלליים כיצד גלות מצרים משמשת כתיקון לחטא של אדם הראשון, עכשיו נרד לפרטים ונרצה ללמוד כיצד נעשה אותו תיקון, ומי הם הנפשות הנתקנות, כמו שנתבהרו הדברים בארוכה בדברי המקובלים. תוצאות הקרי שראה האדם הראשון. ראינו לעיל שבאותן 130 שנה, ומעתה נקרא להם קל שנים, 130 שנה. ובכן, אחר שראינו שבאותם קל שנים שפרש אדם הראשון מחווה אשתו, אמרנו שהוא הוליד לילין, שדין ורוחין משכבת זרע, טומאת קרי שראה לאונסו. במדרש מבואר ממי הוליד אדם הראשון. אמר רבי סיימון, כל 130 שנה שפרשה חווה מאדם, היו רוחות הזכרים מתחממים מחווה והיא יולדת. והיו רוחות נקבות מתחממות מאדם ומולידות ממנו. זהו שנאמר בשמואל בית זן, אשר בהעבותו והוכחתיו בשבט אנשים ובנגעי בני אדם. מי הם נגעי בני אדם? בניו של אדם הראשון, הלילין והרוחין והשדין שנולדו מהקרי של אדם הראשון. הם נקראים נגעי בני אדם.
הם הבנים של אדם הראשון. מבואר בכתבי הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שאותן ניצוצות קרי שיצאו מהאדם הראשון, תקשיבו טוב, היו של נשמות עליונות קדושות, ונקראו נגעי בני אדם, משום שהיה האדם הראשון מתענג בהוציאם. בסוד שאמר קהלת בית ח' ותענוגות בני אדם שידה ושידות. שידה ושידות זה מלשון שדים, והן למד יוד ולמד יותיו, זה שם של אחת מהן, ונון ועין ומם בה' זאת השנייה, שמהן היה אדם מתחמם ורואה קרי. וחלף עונג הפך להיות נגעי בני אדם. את ניצוצי הקרי הללו לקחו הנקבות של הקליפות, הלמד יוד והנון עין, והם נצטיירו בגופם והולידום, והם שדין ורוחין ולילין על שמה של למד יוד. נשמות עליונות וקדושות אלו צריכות גלגולים רבים לצרף אותם וללבן אותם עד שיזדככו מחלאתם וזוהמתם בתום הגלגולים והצירופים הרבים. יש פסוק בישעיה שאומר, שם הרגיעה לילית ומצאה לה מנוח. והיא על שם לילה שהיא מזדמנת בלילה לאנשים, וגם לשון יללה. עוד יש לדעת שהאדם הראשון חטא בנוסף לאכילתו מעץ הדעת, ועבר על 7 מצוות בני נוח. למעשה נצטווה ב6. עבודה זרה, איסור עבודה זרה, איסור ברכת השם, הכוונה הפוך, איסור שפיכות דמים, גילוי עריות, גזל, וצריך להעמיד דיינים, ואיסור עבר מן החי נוסף מנוח. עבודה זרה וברכת השם הוא עבר אדם הראשון, שהוא כפר בעיקר. חכמים זיכרונם לברכה אומרים שהאדם הראשון מין היה כופר, וסבר שהעולם קדמון. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא חידש את העולם מאין, אלא כאילו העולם קדמון. איך הוא הגיע לזה? והשם כביכול אכל מעץ הדעת וברא את העולם, ואם גם הוא יאכל יהיה אף הוא כאלוקים. מי לימד אותו? הנחש. הוא אמר והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הוא סיפר לחווה, איך את חושבת שאלוקים ברא את העולם? הוא אכל מהעץ הזה וברא את העולם. זאת אומרת שהעולם היה קיים, היה קדמון. העץ כבר היה קודם, מהעץ שהוא אכל הוא ברא. למה הוא לא רוצה שתאכלו? כדי שגם אתם לא תבראו עולמות. ככה הוא חרטט אותה. ואדם הראשון בלע את זה. אז לכן הוא היה כופר. וברכת השם, שזה כלול גם בעבודה זרה, וקילל אפשר שזה לשון קלון. ועוד דבר, למה הוא עבד עבודה זרה או נחשב לעבודה זרה? כיוון שהשתחוו לו כל הברואים, והוא היה כצלם בעבודה זרה, הם טעו בו, חשבו אותו אלוקים, והוא לא מחה בהם.
אז הרי זה עוד דבר שעבד עבודה זרה. גילוי עריות. זה היה עוון השחתת זרעו שניתן בלמד יוד ונון עין, שהן נקראות עריות. בהי ערווה היא למד יוד, כתוב בזוהר. הן נקראות עריות. ועוד דבר, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא שימש עם חווה ביום ובחול. הרי עונת תלמידי חכמים זה בשבת, והוא שימש בחול ובפרהסיה ולא המתין לשבת. וראה הנחש את אדם וחווה עסוקים בתשמיש ונתאווה לה והחטיאם. מזה שהוא ראה אותה בשעת תשמיש, כיוון שהוא עשה את זה ביום, והוא עשה את זה ביום חול, והוא עשה את זה בפרהסיה, יכול היה נחש לראות את המעשה ונתאווה והחטיאם. כי הוא רצה בעצם לקחת את חווה לעצמו. עוד דבר שהוא חטא, שפיכות דמים. כיוון שנגזרה בעטיו הגזרה שכל העולם ימות. וגם שהשחית את זרעו, שזה נחשב כרוצח. גזל הוא גם עבר. כיוון שנטל מפרי עץ הדעת ללא רשות השם, שהוא בעל הגן, וגזל הקדוש ברוך הוא. והוא עבר גם על הדינים, שעבר על הדינים שנצטווה עליהם. כי בני נוח מצווים להעמיד להם דיינים על מנת שידונו את העובר על מצוות אלה, והוא עבר עליהן. אז כל אלה החטאים הנוספים שחטא האדם הראשון. עכשיו צריך לתקן את הכל. עכשיו צריך לתקן את הכל. התחלת התיקון בדור המבול, הפלגה וסדום. אותן נשמות קדושות מהקרי של אדם הראשון ירדו תחילה באנשי דור המבול על מנת לתקנן. אבל היות שמקורן היה רע, המקור של הנשמות היה רע, לכן היו מורדים וכופרים בשם. עיקר חטאם של אנשי דור המבול היה בהשחתת זרעם על הארץ, ככתוב, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. והם שבו על קלקולו של אדם הראשון. רק הוא ראה את הקרי לאונסו, והם היו מזידין. בעקבות חטאי אנשי דור המבול נאמר, וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ. כי עשה את האדם, בא לרמוז כי הם בחינת בני אדם הראשון עצמו, שהם יצאו בהשחתת זרעו באותם 130 שנה. ועוד נרמז זאת בפסוק, וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ. עוד פעם הוא נרמז האדם. ונודע כי המשחית זרעו הוא נקרא רע. כמו שכתוב, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני, כי היה משחית זרעו. ונמצא כי דור המבול שיצאו בהשחתת הזרע מהאדם הראשון נקראים רעת האדם, כיוון שהם היו רעים, דהיינו משחיתים את זרעם. ומסיים הפסוק, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, כי כל התגברות יצרם נבעה מחמת השחתת זרע נקרא רע, לפי שמשם הם נמשכו בעקבות מעשיו של אדם הראשון. לכן מה אמר השם?
אמחה את האדם אשר בראתי. לרמוז שהם בחינת נשמות השחתת זרע האדם הראשון בעצמו, אשר בראתי, שהיה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. ולכן עונשם של אנשי דור המבול מה היה? נמחה גופם במי המבול ברותחין. מידה כנגד מידה, תמורת טיפת הרותחין של השחתת זרעם על הארץ. וכמו שאמרו חכמים במסכת ראש השנה י"ב, ברותחין קלקלו וברותחין נידונו. הם השחיתו זרעם ברותחין, ולכן הם נידונו ברותחין. ועוד, הם גם נידונו במבול ברותחין וצוננין, כדין הגעלה, להגעיל ולהפליט את הזוהמה שדבקה בהם. כפי שבהגעלת כלים יש להטביל ברותחין ואחר כך בצוננין. לדור המבול היה חטא נוסף. חכמים זיכרונם לברכה אומרים לו נחתם גזר דינם אלא על הגזל. סנהדרין קוף חטא. כיוון שהם היו בניו של אדם הראשון, הם המשיכו ואחזו מעשה אביהם בידיהם, וגם הם חטאו בגזל. הרי הוא אכל מהעץ בלי רשות, זה גזל. גם הם אחזו בגזל ציון. שני עוונותיהם נרמזו בפסוק זה. כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. ותשחט הארץ זה השחתת זרעם, ותמלא הארץ חמס זה גזל. בגלגול הזה, אותן נשמות אינן זוכות להגיע לתיקונן, אבל הן מזדככות ומתלבנות במי המבול. אותן נשמות עצמן שנמחו בדור המבול, שבו והתגלגלו באנשי דור הפלגה על מנת להשלים תיקונן. אנשי דור הפלגה חוטאים בכפירה, מבקשים לבנות מגדל שראשו מגיע השמיימה. בואו נראה מה כתוב בפסוקים. ויהי בנוסעם מקדם, וימצאו בקעה בארץ שנער וישבו שם. ויאמרו איש אל רעהו, הבה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה. ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם. פן נפוץ על פני כל הארץ. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות. ועתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הבה נרדה ונבלה שם שפתם, אשר לא ישמעו איש שפת רעהו. ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר. חכמים זיכרונם לברכה דרשו בנוסעם מקדם, זה הסיעו עצמן מקדמונו של עולם, מהקדוש ברוך הוא. אמרו אי אפשי לא בו ולא באלוהותו. אנחנו לא יכולים יותר עם הקדוש ברוך הוא, לא יכולים איתו, לא יכולים. אז נעשה לנו שם. מה זה שם? עבודת כוכבים. אמרו כל המנו לעבור לו את העליונים ולתן לנו את התחתונים. מה הם אמרו? הם אמרו, תשמע, אתה לא קובע. לא הכל ממנו. לא כל המנו. לבור זה לברור.
לברור לו את העליונים וליתן לנו את התחתונים. אנחנו לא רוצים קשר איתך, אל תעשה לנו טובות, לא כלום. אתה תשאר שמה, אנחנו פה נסתדר בלעדיך. זהו. בואו ונעשה לנו מגדל, ונעשה עבודת כוכבים בראשו, וניתן חרב בידה, ותהא נראית כאילו עושה עמו מלחמה. אז מדברי חכמים זיכרונם לברכה אנחנו למדים שהחטא של בני דור הפלגה היה כפירה ועבודה זרה. דור הפלגה הם ניצוצות שיצאו מהאדם הראשון, וגם הם ממשיכים בקלקולו. כמו שהוא חטא בכפירה ועבודה זרה, כך גם הם חטאו בזה. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו מי? בני האדם. לרמז שהם בעצמם בני האדם הראשון. ואיך זה נרמז שהם בני האדם? לא כתוב שהם בני חווה. שהם היו מהטיפות, מהניצוצות האלה של הקרי של אדם הראשון. הם היו בניו. והנה הניצוצות של הקרי של אדם הראשון עדיין אינן זוכות להגיע על תיקונן באנשי דור הפלגה, אבל הן מזדככות ונצרפות במה שהפיץ אותם השם ובלל את שפתם, והפך חלקם לקופים, משם הגיעו הקופים של דרווין, ורוחין, שדין ולילין, אבל לכדי תיקון הם לא הגיעו. והנה, אותן נשמות שוות ומתגלגלות באנשי סדום. גם כעת הם מרשיעים, ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד. רע, כמו שלמדנו, זה מרמז על השחתת הזרע. כי הם באו מאותה מידה שנקראת רע, מהשחתת זרעו של אדם הראשון. אמרנו שהאדם הראשון חטא בכך שעבר על הדינים, נכון? שהוא נצטווה עליהם. כנגד זאת אנשי סדום הרשיעו במידה זו והעמידו עליהם דיינים רמאים. זה נקרא חוקי סדום. איך הם קראו לדיינים הרמאים שלהם? שקראי, שקרוראי, זייפה ומצלה. מתאים את הדין. אלה השמות שהם בחרו לדיינים שלהם. מחריט, רמאי, שקרן, ככה הם קראו להם. וזה מובא במדרשים גודל שחיתותם ואיזה משפטים בל ידעום הם היו עושים. אז הם עברו על הדינים כמו שהאדם הראשון עבר על הדינים. כתוב באנשי העיר, אנשי סדום, נסבו על הבית. מה זה הכפילות? אנשי העיר, אנשי סדום, נסבו על הבית. אלא בא ללמדנו שאנשי סדום הם אנשי העיר. הם אלה שאמרו, הבה נבנה לנו עיר. הם גלגול של דור הפלגה. אז לפני שהשם משמיד את סדום הוא אומר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה? ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גויי הארץ. כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען אבי אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. בעקבות הדברים, אברהם עומד ומתפלל ומתחנן בעד אנשי סדום. אולי ימצאו 50 צדיקים, ואין תפילתו עושה פרי ציון. בסדום מושמדת באש וגופרית. והדבר טעון ביאור. מה תועלת בגילוי לאברהם
שמגלה לו הקדוש ברוך הוא ואומר, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה? הרי גלוי וידוע לפניו יתברך שאין די צדיקים בסדום, והרי לא תועיל תפילתו של אברהם אבינו. ועוד תמוה, אברהם אבינו התפלל כל כך הרבה ושבה תפילתו ריקם? כזה צדיק מוציא יקר מזולל כפי תהיה? מה קורה פה? ובכלל יש להבין מדוע התורה מספרת לנו כל זאת אם ממילא לבסוף לא יצא מכך מאומה? אלא כוונת השם בהודיעו על מהפכת סדום היא נבעה מתוך רחמנותו הגדולה על הנשמות הללו שהם יעבדו בלא תיקון, והשם לא רצה שהם יעבדו בלא תיקון. השם אומר, המכסה אני מאברהם. אתם יודעים מה זה המכסה? המכסה זה גימטריה קל. מה זה קל? 130 שנה. לרמוז שמקורם משורש אותם הנשמות שהוליד אדם הראשון בקל שנים שפרש מאשתו. לכן הוא ביקש השם שאברהם יתפלל עליהם ויוציא אותם מתוך הקליפה, לבלתי יידח מהם נידח. ואכן הועילה תפילתו של אברהם אבינו, שהנשמות האלה באו בגלגול נוסף על מנת להשלים את תיקונם. עכשיו נראה לבאר לאור זאת הפסוקים הנוספים שלכאורה נכתבו ללא צורך או קשר לעניין. מה כתוב בהמשך? ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברכו בו כל גויי הארץ, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען אבי אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. וכי משום שאברהם יהיה לגוי גדול צריך לספר לו? היה יותר הגיוני אם היה כתוב שהשם מגלה לאברהם משום שאברהם הוא אבי, או משום שאברהם הוא צדיק, והקדוש ברוך הוא מגלה סודות לחסידיו. למה? בגלל שהוא היו יהיה לגוי גדול וכו'. ולאמור הדבר יובן כמין חומר. השם מבקש להודיע לאברהם כדי שיתפלל על אותן הנשמות, משום שאברהם עצמו הוא היו יהיה לגוי עצום ורב, ואותו הגוי עצום יצא מאותן הנשמות הללו עצמן, והן יתוקנו לבסוף, שהרי אברהם יצווה את בניו ושמרו את דרך השם, ובניו הם בני ישראל, הם אותן הנשמות לכשיתוקנו. אז אברהם בתפילתו גרם שאותם נשמות של סדום ועמורה, איך אמר פעם יוסי שריד שרי? כי סדום היינו לעמורה דמינו, והוא לא ידע שהוא קלע, כי הוא היה אחד מהדיינים שנקרא שקראי. שהנשמות ההן נתגלגלו בזרעו של אברהם, כי רק הוא יכול לעשות את התיקון להם. לפי זה אנחנו מחדשים הערב חידוש. לכן היה צריך אברהם לאסוף אותם ולהפוך אותם לגרים ולהכניס אותם תחת כנפי השכינה, ולכן הוא לא ויתר על אף אחד, והוא הפך אותם להיות גוי עצום. זאת אומרת, אברהם אבינו הכניס אותם תחת כנפי השכינה, וגם מהם התגיירו רבים, ואחר כך מזרעו עצמו, כמו שנראה בהמשך.
אדם הראשון כזכור קלקל בעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ועליו להתגלגל כדי לתקן את העוונות הללו. לצורך זה הוא התגלגל בשלושת האבות. כל אחד תיקן עוון אחד. כתוב שעל החוטא בתשובתו לעשות שינוי השם, שינוי מקום ושינוי מעשה. באבות הקדושים השלים אדם הראשון את שלושת התיקונים הללו. אברהם מתקן כפירה ועבודה זרה. בתחילה התגלגלה הנפש של אדם הראשון באברהם, וחווה התגלגלה בשרה. זה נעסוק בהמשך. אברהם זוכה לתקן את חטא הכפירה בעבודה זרה של אדם הראשון. אז פה אני נכנס קצת לביאור. בתיקוני הזוהר כתוב שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם בגלגול 3 פעמים. כמו שכתוב, הן כל אלה יפעל אל פעמיים 3 עם גבר. וזהו שינוי מקום, שינוי השם ושינוי מעשה. באברהם הוא הצילו מסם המוות, מהחוב של אדם, מחטאו של אדם, מגהנום, מנחש, מאשת זנונים, שנאמר לא תנאף. ביצחק הצילו מאל אחר, שנאמר לא תרצח. ביעקב מצא מקום אחר לינוק או לנקות את בניו, וזה שינוי מקום, ואין אחד מהם שלא נכלל בשלושה לקיים הן כל אלה יפעל אל פעמיים 3 עם גבר. הרי של תיקוני הזוהר, אברהם תיקן גילוי עריות, יצחק שפיכות דמים, ועניין עבודה זרה לא הזכיר כאן כלל. וכן בביאור לחי רואי לרב הצדיק שפירא ממונקאץ' באר שאברהם אכן תיקן הגילוי עריות והלא תנאף כפשוטו, שזה מדובר על גילוי עריות. אולם מצאתי בפירוש בניהו על תיקוני הזוהר שפרש את הלא תנאף שתיקן אברהם לעניין עבודה זרה, וסמך על דבריו על ספר יחזקאל שמביא כמה פסוקים שבהם מדבר על העבודה זרה בלשון ניאוף. ועוד מצאתי בבניהו שמבאר ששינוי השם היה באברהם, שינוי מעשה היה ביצחק, שהרי הקריב האיל תמורתו, שינוי השם באברהם שהוא היה בהתחלה אברהם ואחר כך אברהם, שינוי מעשה ביצחק שהקריב האיל תמורתו שזה היה חליפתו וזה שינוי מעשה, ושינוי מקום ביעקב שיעקב גלה למצרים. אז אם כן אנחנו רואים ששלושת התיקונים האלה נעשו על ידי האבות הקדושים. אברהם זכה לתקן את חטא הכפירה בעבודה זרה של אדם הראשון, לכן היה משבר את העבודה זרה. למה אברהם אבינו צריך לשבור את הצלמים? מספיק שכנעת את האנשים, למה אתה שובר את הצלמים? כדי לתקן את חטא אדם הראשון. אז צריך לשבור את הטלוויזיה. חייבים לתקן. וגם כנגד הכפירה הוא הפיץ את האמונה באלוקים בכל העולם אברהם אבינו. בזה הוא תיקן את העבודה זרה ואת הכפירה של אדם הראשון. כשחטא אדם הראשון בעבודה זרה וחשב לעשות עצמו כאלוה, הוא חשב שהוא יהיה אלוה. למה? מה הסיבה שהוא אכל מעץ הדעת והייתם כאלוהים? וכן כאשר השתחוו לו כל הברואים, הוא הכיל על עצמו בזה שם של פסל. אז היה לו דין של פסל בעבודה זרה. מה הדין עם פסל? אתם יודעים מה הדין עם פסל? פסילי אלוהיהם תשרפו באש. לכן אברהם משליך עצמו לכבשן האש
על מנת להישרף. ובזה הוא מקיים באדם הראשון, פסילי אלוהיהם תשרפו באש. אדם הראשון נקרא חלתו של עולם. הלכה היא, חלה שנטמעה טעונה שרפה. לכן נידון כעת בגלגולו באברהם לשרפה בכבשן האש. גם מהסיבה הזו שהוא נקרא חלתו של עולם. וחלה שנטמעה היא טעונה שרפה. בהשלכתו לכבשן האש נתלבן ונצרף ככסף. השיגים הופרשו ממנו ונותר מזוקק ומצורף. את הפסולת והזוהמה שנשאר שיגי העבודה זרה מוציא אברהם בישמעאל. ישמעאל מקבל את כל השיגים שנשארו מהעבודה זרה של אדם הראשון. יש אומרים גם מתרח. כתוב ותרא שרה את בן הגר המצרית, שזה ישמעאל, אשר ילדה לאברהם מצחק. דרשו חכמים זיכרונם לברכה, אין מצחק, אלא לשון עבודה זרה. על הפסוק, בשם חברון לפנים, קריית ארבע. האדם הגדול בענקים הוא, על מי נאמר? על אברהם אבינו. מי אומר? יהושע בן נון. איפה? פרק י"ד ט"ו. אומר המדרש, האדם הגדול בענקים זה אברהם. למה קורא אותו גדול? אתם יודעים למה הוא נקרא גדול? כיוון שאברהם אבינו היה ראוי להיברא קודם אדם הראשון. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, שמא יקלקל, ואין מי שיבוא לתקן תחתיו. אלא הריני בורא את האדם תחילה, שאם יקלקל, יבוא אברהם ויתקן תחתיו. אברהם גדול יותר מהאדם הראשון. לכן הוא נקרא האדם, שומעים? האדם, אדם הראשון. מי גלגלו בו? את האדם. האדם הגדול בענקים. הרי לנו שאברהם בא לתקן את האדם הראשון. מפורש. ועוד מפורש במדרש שאברהם נקרא האדם, שהוא עצמו גלגול של אדם הראשון. אברהם הוא גם אותיות עבר מה. עבר מה. מה זה גימטריה אדם. הוא עבר אדם. הוא חלק מהאדם הראשון. עבר מעבריו. באברהם זוכה אדם הראשון לשינוי השם. ככתוב ולא יקרא עוד שמך אברהם, והיה שמך אברהם. השם רומז לאברהם, גר יהיה זרעך בארץ לא להם. היות ואתה אברהם גלגול אדם הראשון, וזרעו של אדם הראשון שנפגם ב-130 שנים הינו איפה זרעך, אז יהיה גר במצרים עד שיגיעו לדרגת ישראל. גר יהיה זרעך, הם יצטרכו גרות במצרים בערוות הארץ, כדי לתקן את זרעו של אדם הראשון שנפגם ב-130 שנים. אדם הראשון חטא בברית העין, ככתוב כי תאווהו לעיניים, וכעת אברהם מתקן זאת ככתוב עליו בפרקי אבות שהיה בעל עין טובה.
מתלמידי אברהם עין טובה. ועוד דרשו חכמים זיכרונם לברכה, בתשב בפתח עיניים בפתחו של אברהם אבינו. מקום שכל עיניים צופות לראותו. עד כאן גלגול אדם הראשון באברהם בקצרה, כי יש על זה הרחבה. אדם הראשון חוזר שוב ומתגלגל ביצחק. והפעם לתקן עוון שפיכות דמים. בעקבות כך מתנסה יצחק בניסיון העקדה. הונח סכין על צווארו, והוא מתקן את הרוח של אדם הראשון מעוון שפיכות דמים. ונבררה פסולת מיצחק וניתנה בעשיו. עשיו אדמוני שופך דמים. הוא הפסולת של אדם הראשון. ישמעאל מצחק עבודה זרה. הוא הפסולת של אדם הראשון בעבודה זרה שיוצא מאברהם. עשיו הוא הפסולת של שפיכות דמים, הוא יוצא מיצחק. וכנגד שפיכות דמים, יצחק מוכן לשפוך את דמו על המזבח לתקן את אדם הראשון. ולכן גם כאשר זקן יצחק, מתכנה עיניו מראות, כדי לתקן את הנאת הראייה מעץ הדעת, שהיה נחמד למראה. ובעקבות אכילתו, כתוב ותפקחנה עיני שניהם. לכן עתה כהו עיניו של יצחק, לתקן את העיניים של אדם הראשון. הבן הראשון של יצחק, שהוא אדם, מרבקה, שהיא גלגול חווה, הוא עשיו, שמתנהג כמו הבן הראשון בגלגול הקודם קין, שהיה שופך דמים. להבדיל מאברהם, שהוליד את עשיו מהגר, שהיא הייתה למד יוד תו. ולכן גרשה שרה את האמה ואת בנה, כיוון שהיה בה למד יוד תו. ביצחק נעשה שינוי מקום, בכך שלא יצא לחוץ לארץ. ומקשים פה למה, איך זה יכול להיות שינוי מקום אם הוא לא יצא? אז אמרתי לומר שאצל יצחק היה שינוי מקום. כתוב שבעקדה פרחה נשמתו, אז הוא יצא מזה העולם וחזר אחר כך. אין לך שינוי מקום יותר גדול מזה. אדם הראשון חטא בברית הלשון, ויצחק תיקן זאת בכך שלא יצא מארץ ישראל, ששם מדברים לשון הקודש. אז חטא ברית הלשון תוקן על ידי יצחק שנשאר בארץ הקודש. לא כתוב ולא מפורט מה היה החטא בלשון. ייתכן שהכוונה באכילה משותפת ללשון, שהלשון לשה, אך נראה יותר שהכוונה לדיבור שהוא כפר בטובה ואמר, האישה שנתת עמדי היא נתנה לי ואוכל, ואולי גם בגלל שאמר אכלתי ואוכל עוד. זאת אומרת, חטא הלשון תוקן על ידי יצחק. עשיו בנו, שידע שאביו מתקן את סוד הלשון היוצא מהפה, היה מרמה אותו באמרי פיו. למה? כי הוא שייך לאדם הראשון ומהשיגים שלו. אדם הראשון שב ומתגלגל ביעקב. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, שופרד יעקב אבינו מעין שופרד האדם הראשון. יעקב מתקן את הנשמה של האדם הראשון.
אברהם את הנפש, יצחק את הרוח ויעקב את הנשמה. ורמזו את זה חכמים באומרם שופרה, שזה לשון תיקון ושיפור. יעקב היה שיפורו ותיקונו של אדם הראשון. יעקב עשה עצמו עבד ללבן מרצונו, כדי להוציא מביתו את שתי הטיפין שזרק אדם הראשון בשתי הרוחות שהזדווגו עמו, למ"י ונ"ע, במשך 130 שנה שהוא פירש מאשתו. אותן שתי הטיפין ניתנו בבית של לבן. יעקב מוציא את אותן הטיפין מלבן הארמי, שלבן הארמי הוא בחינת הנחש שהחטיא אותו, ושתי הטיפין הם רחל ולאה. אני אכנס קצת פה למשהו. הוסיף בלב אריה, שלכן אף דוד, שהיה גלגולו של אדם, כשל בזאת. הגם שהייתה בת 7 ראויה לו מששת ימי בראשית, מכל מקום אכל פגע. אכלה פגע, זאת אומרת טרם הזמן, הוא הקדים. וזה היה מכוח אדם הראשון. פירוש בטרם זמנה כמו חטא אדם הראשון. ועוד באר שם לפי זה דברי יעקב לעשיו. יעקב אומר לעשיו, עם לבן גרתי ואיחר עד עתה, שהוא התכוון לרמוז לו שהוא תיקן את החטא של עריות של אדם הראשון. ומה הראיה? שהוא הוכרח להתעכב עד עתה, שאם לא כן היה נושא אישה מיד. ומרמז לו שלכן אין הוא ירא ממנו, לא מעשיו ולא משרו שהוא הסמך מם הוא הנחש, שהפעם יכל לו. לפי זה אמרתי לבאר את דברי יעקב ללבן, תכף נגיע לזה. יעקב מוכתר היה בכתר הקדושה. אינו מקלקל בקרי כאדם הראשון. יעקב לא ראה קרי עד גיל 84 ציון. עד גיל 84 שהוא התחתן הוא לא ראה קרי. כפי שהעיד בעצמו ראובן בכורי אתה, כוחי בראשית עוני. אדם הראשון קלקל בכך ששימש עם חווה בחול וביום ובפרסום, ולא המתין לזמן הראוי לשבת קודש. כולה עד הערב. כמה שעות? פחות מ-12 שעות. ראה נחש את האדם וחווה עסוקים בתשמיש ונתאווה לה והחטיאה. כעת יעקב מתקן זאת. לא נושא אישה עד גיל 84. לא בוער לו, כי הוא צריך לתקן את האדם הראשון. ואף שהוא מסכם עם לבן על משכורתו, הוא לא מבקש לשאת את רחל מיד, אלא בסוף עבודתו בעוד 7 שנים. למה לחכות כל כך? לתקן את החיפזון של אדם הראשון. נמצא שוב שיעקב מתקן את פגם אדם הראשון במידת הקדושה. עכשיו אפשר לבאר את דברי יעקב ללבן, הבה את אשתי ואבואה אליה. בעיין רש"י שאפילו קל שבקלים אינו אומר כן, אלא לעמית תולדות אמר כן. ולאור האמור יובן שהנה יעקב הוא תיקונו של אדם הראשון ומעין שופרד האדם הראשון,
באדם הראשון קודם החטא כתוב ויהיו שניהם ערומים ולא יתבוששו. שעסקי תשמיש לדידם היה ככל מצווה כמו הנחת תפילין או אכילת מצה. וכך היה גם אצל יעקב. לכן לא היה בזה שום פחיתות שדיבר כן, שהרי מי יש לו כוח לשמור על עצמו 84 שנים ועוד 7 שנים? זה בעל תאווה. אז כשהוא אומר לו, הבה לי, אהבה את אשתי ואבוא אליה, בשבילו זה כמו הנחת תפילין. אם כן, כתוב שיעקב איש תם. מה זה איש תם? מיתתו שלמה. מיתתו שלמה. אין בו פסולת כלל. והוא מתקן בשלמות את חטא אדם הראשון ללא סיגים היוצאים ממנו. וכל בניו לימודי השם. בגלגולו ביעקב מתקיים באדם הראשון שינוי מעשה, כפי שמצינו שציווה יעקב לבני ביתו והיטהרו והחליפו סמלותיכם. ולכן כשנשאל יעקב, תקשיבו טוב, לשני ימי חייו, תקשיבו טוב, אל תפלו מהכיסא. לכן כשנשאל יעקב לשני ימי חייו, הוא משיב לפרעה, ימי שני מגורי 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי. יעקב חי חיים רעים במשך 130 שנה. ובייסורים שהוא עבר, הוא תיקן את שפגם אדם ראשון ב130 שנה. אז היה לו 2 ימי, כי 17 שנים האחרונות היו טובות, כשהוא פגש את יוסף במצרים. לכן הוא נקט רעים. אתם זוכרים על מה זה רעים? תיקון השחתת הזרע של אדם הראשון, שהעוון שלו נקרא רע. וזה גם הרמז, תקשיבו טוב, הכל כל יעקב. איך כותבים הכל? בלי וו. לרמוז לקל שנים שפגם אדם הראשון. בתיקון על ידי כל יעקב. למה? כי ברית הלשון וברית המעור הם קשורים יחדיו. אדם הראשון חטא בברית, ויעקב אבינו תיקן אותו. זאת ועוד, יעקב זוכה לתקן גם את 2 הבריתות הראשונות, ברית העיניים וברית הלשון. וזה נרמז בפסוק. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. רומז על שלמות יעקב בשלושת המעלות הללו. כנגד ברית העין אמר לא הביט אבן ביעקב. יעקב לא פגם בעיניו ולא ראה שום אבן. כך נרמז גם קדושת הברית. אין אבן ביעקב, ואבן מרמז לאון. לפגם ברית המעור ככתוב בראובן ראשית אוני. כנגד ברית הלשון אמר ולא ראה עמל בישראל. לרמוז שהוא לא פגם בלשונו, שעמל קשור לפה, שנאמר כל עמל האדם לפיהו, בחיים ומוות ביד הלשון. ונרמז בפסוק הזה שלמותו של יעקב ב3 בריתות הללו. ראשי תיבות של עמל, עין, מעור, לשון, שבהם פגם אדם הראשון.
איך זה רמוז? אדם לעמל יולד. שעל אדם הראשון להיוולד ולהתגלגל בשנית לתקן את הפגם של עמל, עין, מאור, לשון. זאת אומרת, אדם חזר בגלל עמל, אז הוא יולד עוד פעם לתקן את זה אצל יעקב אבינו. לאור זאת נבין מה שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה. ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. למה ביקש לשב בשלווה? כי סבר יעקב שכבר תיקן את חטא אדם הראשון בעניין גילוי עריות. אולם אז קפץ עליו רוגזו של יוסף שגרם ליעקב מה לעשות? להתאבל עליו ימים רבים. כל אותם שנים אומרים חכמים זיכרונם לברכה, היה יעקב פרוש מנשיו ולא קיים מצוות עונה, ובדבר הזה עצמו תיקן את חטא אדם הראשון בעניין העריות. לאחר שתיקן יעקב את עוון אדם הראשון בקל שנים, הוא יורד למצרים. מה יש במצרים? שם מצויות אותם הנשמות שנוצרו מן הקרי של אדם הראשון, כמו שהתבאר בהמשך. ואז כתוב, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, כמניין טוב. אחר שבקל שנותיו נתקן הרע, כעת היה לו 17 שנים טוב בלא רע. לאור זאת נבין, מצינו בחכמים שדוד המלך לא נגזרו עליו שנים, שצריך היה להיוולד נפל. באדם הראשון אמור היה לחיות 1000 שנה. והעניק לו לדוד 70 שנה מחייו. לכן חי 930 שנה. ולמה האדם הראשון היה צריך לתת 70 שנה לדוד? משום שאדם זה ראשי תיבות, אדם דוד משיח. אדם חייב לתקן את העולם, להחזיר את העולם לתיקונו. איך יגיע העולם לתיקונו? אתה קלקלת, אתה צריך לתקן. וכיוון שדוד צריך להיות מלך המשיח, אז צריך שיהיה דוד, אבל הוא גזר מיתה בעולם. דוד היה צריך להיות נפל. אז הוא נתן לו את 70 שנה. מאידך בזוהר הקדוש ראינו בבראשית כסח, שדוד קיבל 70 שנה מהאבות, מאברהם, יעקב ויוסף. מה זה? יצחק חי את שנותיו במילואן, 180 שנה. ולא נתן משנותיו מאומה, רק אברהם, יעקב ויוסף נתנו. אברהם חי 175 שנה, 5 שנים פחות מיצחק. כתוב שכל בן אדם שחי בעולם, אבא שלו צריך לדאוג 5 שנים לפני שהוא מגיע לגיל של אבא שלו שנפטר. אם הוא עבר את הגיל, אין לו לחשוש. אבל ב5 שנים סמוך הוא יכול למות באותו זמן. כי בדרך כלל בן חי באורך שנים של אביו. יצחק חי 180. אברהם חי 175. חסרות לו 5 שנים. אנחנו נלמד אחר כך את הסיבות. אז יוצא ש5 שנים הוא תרם לדוד. יעקב חי 147 שנים. 28 שנים פחות מאברהם. אז גם זה הוא תרם לדוד. יוסף חי 110 שנים. 37 שנים פחות מיעקב. אז גם זה הוא תרם. 5 ו-28 ו-37, 70 שנה.
והדבר תמוה, אם כבר קיבל דוד 70 שנה מהאדם הראשון, למה צריך עוד 70 מהאבות? אבל על פי מה שלמדנו כעת הדבר יובן, היות ומעבר לכך שעל אדם הראשון נגזרה מיתה ושנותיו כמי שאינן, למדנו שכעת ששנותיו של אדם הראשון היו פגומות וטעונות תיקון. לכן היה צריך דוד לשוב ולקבל אותם מהאבות שהם תיקונו של אדם הראשון. ואז קיבל דוד את 70 שנה כשהן שלמות ומתוקנות. לאור זאת נבין מדוע המושג של אומה ובני ישראל החל דווקא מיעקב אבינו. קודם לכן נקראו האבות עיוורים. הנשמות שירדו עד אז היו פגומות ומעורבות בקליפות. אבל רק לאחר שנתקן חטאו של אדם הראשון בשלושת האבות, יכלו לרדת נשמות שהתחילו תיקונן ולהתברר ולהזדכך במצרים. עד כאן אנחנו נחזור להבין את השנים האלה, ואחרי הצ'ונט נלמד איך האימהות הקדושות תקנו את חווה אימנו. חונג'רי. רבי חנניהו בן עגשיהו אומר, וסוגו זמן זה כל ישראל. לפי כוח חרבונות תורה מספות.